מתי בפעם האחרונה נכחתם 3 דקות עם עצמכם? בלי לדבר, בלי לעשות. מתי פשוט שחררתם, שתקתם, החזקתם, אחזתם, עשיתם את כל זה ביחד, מבלי באמת לעשות שום דבר. בדיוק כמו 5 שניות האחרונות. שקט. מחשבות רצות. אולי שיפוטיות נכנסת. למה הוא לא מדבר? נו, הגיע הזמן. אבל לא הגיע הזמן. הגיע הזמן קצת להירגע. קצת להפחית מהעומס, מהמחשבות יתר. מכל מה שאנחנו חווים ביום יום. להוריד קצת. לשחרר. לקבל על עצמנו. שלפעמים החיים הם תמיד דינמיים, אבל לפעמים הם יכולים להיות גם סטטיים. הם יכולים גם להיראות לנו כאילו שום דבר לא קורה. וזה בסדר. כי לפעמים באמת שום דבר לא קורה. אבל לפעמים הכל קורה. בזמן שאנחנו מאפשרים לעצמנו לחוות את הכלום. לחוות את זה ששום דבר לא קורה. את הרוגע הזה. להיות עם עצמנו. לשבת עם עצמנו. לעמוד. לתרגל עם עצמנו. מנחים סטטיים. בכאילו, לא באמת סטטיים. מנחים שבהם אנחנו נאלצים, הנפש שלנו, המודעות שלנו, המנטליות שלנו, נאלצת להתמודד עם המחשבות שקופצות ורצות ללא הרף. עם החבלנים הקטנים שרצים לנו בתוך המוח שלנו וכל הזמן מבקרים אותנו ושופטים אותנו ואומרים לנו לשפוט ולבקר ולהתקרבן ולהיות מי שאנחנו לא באמת, האני המזויף שלנו. אבל הנה עכשיו הגיע העת להתחבר לאני האמיתי שלנו. האני שמחובר לאהבה, מחובר לשפע, מחובר לאור, מחובר ליכולת להתמודד וליכולת להיות חזקים גם כשקשה, גם כשמאתגר. מחובר להכל, לאדמה, לאוויר, לרוח, ליבשה, לאש. עכשיו תורנו לבחור, האם לתת לאני המזויף שלנו להמשיך להריש, או האם לתת לאני האמיתי שלנו להיות כלום בתוך הכל.